של הטקס של הפולסה דנורה, בבקשה. אפשר לקנות אותה? בעידן העדן. בתערת המחשבה. בתערת המחשבה. על עינה דמיה. תלותין מתגליין מיניה. ומתחננה מקדם מריהון דערעה ושמיה. ממעבד דינה וגוברת אישה. ארום מגנה ותגנב כתרה בידה. וניצב ורש כניסתה כדישתה לישראל. הלא הוא. אריאל בר ורא ורעיית שיינרמן. במתקרא אריק שרון. ואית לכל חד ואחד מנן. ילודי אישה. רשו למקרה לעליונים. ושרלן והי עטרה. למטבע מין על אחי חבלה. ויהבו חרבה ב. וגוברין חטאים לעימה. ולית לו נמלאכי חבלה. ואינון איסגדים דלתתה. ויובר אדוני שלוח לו. כל זחוותי דעבד לה יתגרון. בשקרי דשכב. ובחובוהי לחב. בהון ימות. ככתוב בדברי הקבלה. שוב צדיק מצדקתו. ועשה עוול. כל התועבות אשר עשה. הרשע יעשה וחי. כל צדקותיו אשר עשה לא תזכרנה. במעלו אשר מעל ובחטאתו אשר חטא. פעם ימות. בעגלה ובזמן דידן. כי לא אויב חרפני לעצה. לא משנאי עלי הגדיל. ותספר ממנו. ונאמר. אשמח צדיק כי חזן הקם. ועמיו ירחץ בדם הרשע. ויאמר אדם. אך תראי לצדיק. אך יש אלוהים. שופטים בארץ. על שום דתקיפו ידוהי. למקטל יד אחוהי. ולממצר לבעלי לבבנה. מתחום הרעד ישראל. לעיני קודשה בריחו בה. מראשית השנה ועד אחריתה. היו לא תהיה. משום אחר. לא יבא אדוני למשבק לה. הרי בכן. כף רוגזד אדוני. וחנתה. בגוברה ההוא. וידבקון בה. כל לבטיה. מכתיבין באורייתא. וימחה אדוני יד שמה. מתחות שמיה. ויתקטל על אתר. הרי מליל סטיה. על אדוני אלהנה. יפק יתנה. בגור גלותה. ודפקנה מבית עבדותה. התפללנו למותו של אדם שממית אסון על עם ישראל, שאין בו שום דבר שהוא טוב, שכל כולו רוע
ולכן התפללנו וביקשנו ששום דבר שיש באילן החיים לא יבוא אליו, לא ידבק בו. ואם לא ידבק בו שום טוב, העולם כולו, לא רק עם ישראל, העולם כולו מתברך. ערב טוב לך, הרב יוסף.